שלחה לי ענת רייס, זה טקסט שכתבה עדנה דגן מהיישוב, שראיינה את אהוד רייס, שזה בעלה של ענת, והסיפור הוא כזה, אופני השואה ואופני התקומה. בשביעי באוקטובר תקפו אופני השואה השנייה את יישובי העוטף, ביניהם את יד מרדכי. לאחר קרב קשה, כיתת הכוננות, הימם ומגב, השתלטו על האירוע ומנעו אסון כבד על ביתנו. אהוד רייס מספר, אהוד היה בן 6 במלחמת העצמאות, הוא מספר שבחמישי בנובמבר 48 שהו חברי יד מרדכי בעלי קסם. באותו יום הגיע אופנוען מחטיבת גבעתי, הוא פגש את רבקה רייכר ומסר לידיה את המכתב שהוא מבשר על שחרור הנקודה של יד מרדכי. ריבצ'ה האנרגטית, שתפקידה היה להעביר הודעות בעת הלחימה בקיבוץ, רצה בשמחה מנופפת במכתב לכל עבר, חיוך על פניה ובהתרגשות מבשרת לכולם, יד מרדכי, יד מרדכי שוחררה במבטא יקי, וזה סיפור שהתפרסם השבוע ביד מרדכי, כשבעצם האופנועים, כמו שאתם רואים, נמצאים פה ליד המוסך שלהם. האופנועים האלו הם בעצם האופנועים שאיתם נכנסו המחבלים. מחבלים.